כן, מוקלט. סבבה, מעולה. טוב, אז באמת ברוכים הבאים וערב טוב. היום גם סיגל נמצאת פה וגם אסף, מתיקל, שניהם. ואנחנו הולכים לדבר היום על איזשהו קורס חדש שאנחנו מציעים, שנקרא Kafka Experience. אני לא אכביר במילים, ואסף קצת יסביר כמה מילים באמת על מה זה ה-experience ומה זה האקדמיה של תיקל, ואז סיגל תדבר יותר על הצדדים ה... טכני, ותציג לכם מה בדיוק הולך להיות בקורס עצמו. אחלה, תודה. אני אשתף מסך, ונתחיל את הפרזנטציה. אם באיזשהו שלב אתם מרגישים שאני מדבר ואתם לא רואים על מה אני מדבר, רק תעצרו אותי, לפעמים הזום עושה טיפה בעיות. טוב, אז אני באמת לא רוצה לקחת כאן את הבמה לסיגל, אבל כן רוצה באמת לגזול 3 דקות לספר למה בעצם אנחנו פה. אז ענת פתחה ואמרה שאנחנו מציגים את הקורס קפקא, ואני רוצה שנייה לספר ב2.5 מילים על איך הגענו לזה ומה אנחנו רוצים לתת. אז בתיקל יש לנו ניסיון של מעל 21 שנה בייעוץ ועבודה עם בעצם שוק ההייטק והתוכנה הישראלי, ובמסגרת ה... שנים האלה, הניסיון שצברנו, למעשה אנחנו רוצים, או הגענו למסקנה שזה נכון וחשוב, לשתף, והדרך הנכונה לשתף וללמוד דברים חדשים, זה באמת על ידי ניסיון. וזה בעצם מביא אותנו למה שאנחנו מדברים עליו, Kafka Experience. אז כמו שיש לנו עכשיו Kafka Experience, אני רואה כאן כמה פנים מוכרות שהשתתפו איתנו גם ב-Cube Experience. למעשה, ה-Experiences האלה הם המסגרת או הקורסים שאנחנו בתיקל מציעים ללמד נושאים מאוד מאוד ממוקדים, תוך עבודה מאוד מאוד מעשית, חוויה מעשית, למידה ממומחה שבעצם מתנסה בפועל, או מתנסה תוך כדי העברה של התוכן. ולמעשה, להגיע למצב שבו לא סתם יוצאים מקורס כזה בהרגשה שקראנו ספר, אלא באמת יוצאים בהרגשה שעשינו ניסיון, ואנחנו יוצאים מהקורס הזה עם ארטיפקטים, עם ריפוזיטוריז, עם יוז קייסס, עם אקזמפלס, ובעצם הרבה מאוד דברים שאתם חווים בעצמכם. אז כמו שאמרתי, לא מזמן הסתיים קורס קיוב אקספיריינס, בעצם חוויית קוברנטיס למפתחים. אנחנו עכשיו מדברים על Kafka Experience, עשינו בעבר גם Front-end Experience או React Experience, ובעצם כל טכנולוגיה או כל עולם בעיה שאנחנו מרגישים שהוא מספיק ממוקד ותכליתי, אנחנו הופכים אותו ל-Experience, ובמקום הזה אני אשמח, כאילו, אם יש לכם גם כן איזה שהם רעיונות לאיזשהו אתגר טכנולוגי שאתם חושבים שאפשר להפוך אותו למשהו שגם אנשים אחרים יכולים ליהנות ממנו, אז נשמח לקבל עוד רעיונות לדברים שאנחנו יכולים להציע. אנחנו עושים את האקספיריינס הזה, ובעצם כל הזמן אומר אקספיריינס, אקספיריינס, בעצם כל מפגש כולל מעבר על חומר תיאורטי, תרגול, ואיזשהם שלב של קונקלוז'ן, הסקת מסקנה, מה הלך טוב, מה לא הלך טוב, ובעצם חוזר חלילה. במקרה שלך, קיינה על זה? מתן? אפשר לעשות פיוט למי שלא שואל שאלה? אחלה, תודה. זהו, בתקופה של הקורונה אנחנו עושים את המפגשים האלה, את האקספיריינסים האלה בזום, לפני או אחרי, או אולי, לא יודע מה, נקבל הקלות, אפשר יהיה גם בעצם לעשות את זה אצלנו במשרדים בתיקל, יש לנו כיתה מאוד מרווחת ומאוד נעימה, ואנחנו מקווים בעצם לראות אתכם בקורס האקדמיה, חווים את הדברים האלה יחד איתנו. אם יש לכם איזשהם שאלות או דברים שרוצים להוסיף, אנחנו בעצם נעלה בסוף, אני אשמח לענות. והבמה שלך, סיגל, בעצם לספר לנו על מה הולך לקרות בקורס Kafka Experience, ובעצם לקבל טעימה ממה הקורס הזה יכיל, ועל איזה דברים ידברו, ומה היו הדוגמאות וכו'. זהו. תודה, אסף. ענת, את רוצה להוסיף עוד משהו לפני שנתחיל? לא, רק באמת אם יש לכם שאלות תוך כדי, אז תרגישו חופשי לכתוב אותם למטה בצ'אט ונענה עליהם בסוף או תוך כדי, מה שירגיש נכון לסיגל.
מצוין, תודה. אז אנחנו נתחיל, שלום, ברוכים הבאים. אז ברוכים הבאים לקפקה אקספיריאנס, לאינטרודקשן שלו. אני אומרת מראש שאני לא יכולה לראות את עצמי, והמצלמה שלי לפעמים מתנתקת, אז אם אתם שמים לב שהיא מתנתקת, תגידו לי סיגל היא התנתקה. ענת מתורגלת בזה כבר לסערי. אז קודם כל, ברוכים הבאים, תודה שהצטרפתם אלינו, זה באמת מאוד מאוד מרגש שאתם פה, כי כל פעם שמישהו בא להקשיב לנו, זה מחמאה לניסיון שלנו כאנשים וניסיון שלנו כתיקל. אז היום אנחנו נדבר על ה-introduction לקפקה experience, בעצם אנחנו נלמד על מה אנחנו רוצים להציע לכם במסגרת הקורס של הקפקה experience. אז קודם כל, זה שקף שכבר ראיתם שאסף הציג, אז אנחנו חברת תיקל, אנחנו קיימים כבר 21 שנה, יש לנו 4 קבוצות core שהן back-end ו-mail, DevOps, פרונט-אנד ומובייל, אני שייכת לקבוצת הבק-אנד, ואנחנו בעצם חברה של מומחים, אנחנו חורטים על דגלנו את הפשן לטכנולוגיה, והפשן לתרום את הידע שלנו וללמוד כל הזמן ולהתפתח, ואנחנו עושים את זה גם בעזרת המשימות שאנחנו לוקחים על עצמנו, אנחנו לוקחים משימות בחברות אחרות שרוצות לעבוד איתנו, ובעצם ככה אנחנו גם מתקדמים ולומדים טכנולוגיות חדשות וגם משפרים את היכולות שלנו בזכום של דיזיין וארכיטקטורה ופיתוח, וגם בעצם אנחנו מקדמים את עצמנו בזה שאנחנו משתפים ידע בין אם זה עם הקולגות שלנו ובין אם זה איתכם שאתם הקהילה שהיא שותפה שלנו. אז זו החברה תיקל. אז מי אני? אני סיגל שהרבני, אני נמצאת בתיקל יותר מ4 שנים, אני מובילה טכנית בקבוצה של הבק-אנד, ואני גם לאחרונה הפכתי לאחד ממובילות הקבוצה. יש לי יותר מ-20 שנה של ניסיון, כמעט אך ורק בתחומים של בק-אנד ודלתא. אני, באמת כל הקריירה שלי זה מה שעניין אותי, וזה תמיד מה שאני אהבתי. אני בעיקר התעסקתי בדלתא ובי-איי, והשפה האהובה החדשה עליי, האהובה עליי החדשה היא קוטלין, אז חלק מהדוגמאות שאתם תראו פה גם תהיינה בקוטלין. יש לי כנראה איזה בעיה עם המקלדת, אז אני אשתמש בעכבר. אז למה בכלל צריך לדבר על קפקה? אז, יש שתי סיבות שאנחנו רוצים לדבר על קפקה. אחת היא הנושא של מיקרוסרוויסים. אנחנו נמצאים כבר במחזית השנייה של שנת 2020, אפשר לומר די בבטחה שהארכיטקטורה של מיקרוסרוויסים היא פה להישאר. המונוליט הוא, אם לא מאחורינו, הוא לפחות ברוב המקומות שאנחנו נהיה בהם, החברות לא תרצנה להשקיע במונוליט, אלא הן תרצנה להשקיע בארכיטקטורה שהיא יותר מודרנית של מיקרוסרוויסים. וכשאנחנו מדברים על מיקרוסרוויסים, יש לנו אתגרים של תקשורת, קודם כל. מה זה אומר? אם יש לי כמה סרוויסים, כי בארכיטקטורה כזאת יהיה לנו מספר מרובה של סרוויסים, אז אם יש לי סרוויס A וסרוויס B, והם צריכים לדבר ביניהם, אז איך הם מדברים ביניהם? וגם יכול להיות שאינסטנסים שונים של אותו סרוויס גם רוצים לדבר ביניהם. והשאלה היא איך אנחנו עושים את זה. עכשיו, הרבה פעמים אנחנו משתמשים ב-HTTP, שזה בסדר גמור, ב-API של REST, זה פותר בעיה מאוד מסוימת, כי הרבה פעמים כשאנחנו מדברים בין סרוויסים, אנחנו לא דווקא נרצה תשובה סינכרונית. לא תמיד באמת אכפת לי מה הסרוויס השני עשה עם הדאטה ששלחתי אליו, או ההודעה ששלחתי אליו. במקרה כזה אין שום סיבה שאני אחכה לתשובה, ולכן HTTP לא תמיד מתאימה בעניין הזה. וקפקה היא באה לתת מענה גם בתחום הזה של קומוניקציה, שהיא אסינכרונית כמובן, אנחנו נראים גם דוגמאות של ארכיטקטורה. אז זה פתאום מקום אחד שאפשר להכניס את זה לשיחה. והמקום השני זה העולם של ביג דאטה, והביג דאטה, אם אנחנו נדבר עליו, אז קודם כל אנחנו חיים היום בעולם שאנחנו עושים המון דאטה, ממש ממש כמויות גדולות של קליקים ומידע של דאטה של GPS,
ודאטה שאנחנו עושים מכל מיני סרוויסים חיצוניים, ואחר כך משתמשים בדאטה הזה כדי להשאיר את הדאטה שלנו, ואנחנו עושים המון פעולות של ביג דאטה, ובשביל זה אנחנו צריכים פלטפורמות שתומכות בביג דאטה בסופו של דבר. אנחנו לא יכולים להשתמש בשיטות שהשתמשנו בהן פעם, כמו שאני השתמש בהן לפני 20 שנה, אז אנחנו צריכים פלטפורמות שתומכות בזה, וקפקא היא גם פלטפורמה שהיא משמשת לזה. למה? כי קודם כל היא קלאסטרד, אפשר לחלק את הדאטה, אפשר לחלק את המשאבים של העיבוד, יש לה high availability, זה משהו שהוא מתאים יותר לעולמות של ביג דאטה, שבהם אנחנו צריכים לדעת להתמודד עם הווליומים הגדולים של הדאטה, ואיך משתמשים בהם. אז זה העולם השני שאנחנו נרצה לדבר עליו. אז בואו נדבר בכמה מילים וכמה בולטים, מה זו קפקא בכלל. אז אנחנו מדברים במערכת distributed, כלומר מבוזרת, שהיא משמשת לסטרימינג. למה סטרימינג? כי אנחנו בעצם מדברים על סטרים בלתי נגמר, unbounded stream, של דאטה. כל הזמן דאטה נכנס ואולי גם יוצא, יכול להיות שמישהו מקשיב עליו, אבל יש לנו דאטה שהוא לא נגמר בעצם. ואנחנו משתמשים בזה לכמה צרכים, אנחנו מדברים על זה... דיברתם איתי? לא. אוקיי. אז אנחנו מדברים על publish subscribe, כלומר איך לדבר בין סרוויסים, אנחנו מדברים על להחזיק דאטה, לעשות storage לדאטה, כדי לתחקר אותו מיידית על קפקא, בגלל שהוא תומך בנו במאפיינים שאנחנו צריכים בשביל ביג דאטה, וגם כמובן אנחנו יכולים לעשות פרוססינג לדאטה שנמצא בקפקא. ואלה ה-use cases שאנחנו בעצם נשתמש בהם גם בקפקא אקספיריינס. אז מה זה הקפקא אקספיריינס? המטרה שלנו בקפקא אקספיריינס זה לשתף איתכם את הידע והניסיון שלנו שאנחנו צברנו בקפקא. עכשיו, מה זה אומר? זה לא אומר רק לקרוא איזה בלוק פוסט ולדעת איך להקים קפקא, אלא באמת להבין איך קפקא עובדת בפנים, איך מנהלים את הדאטה, איך מנהלים את ההתקדמות שלי בקריאה של הדאטה, איך מחלקים את הדאטה ודואגים שיהיה לי high availability, איך כותבים קוד שמשתמש בדאטה, איך מתחקרים את הדאטה, איך מסתכלים על הלוגים, כל הדברים האלה, אנחנו רוצים לשתף אתכם באמצעות hands-on, כלומר, אנחנו נשב עם המחשבים שלנו, כל אחד בביתו ככל הנראה, ואנחנו נפתח את המחשבים, אנחנו נרים קלאסטר, אנחנו נכתוב קוד, אנחנו נתחקר את הדאטה, וזו המטרה שלנו בעצם בקפקא אקספיריינס. אז בואו נדבר בארכיטקטורה, אני פה מדברת ממש ממבט על, ממעוף הציפור, אז איך נראית הארכיטקטורה של קפקא? אז כמו שאמרתי, זו מערכת שהיא מבוזרת, אז אנחנו כבר לא מדברים על נוד אחד או וירטואל משין אחד או מחשב אחד, אנחנו מדברים על קלאסטר שהוא מורכב מ-VM'ים או קונטיינרים, שהם מדברים אחד עם השני, אנחנו לא נדבר כרגע על איך זה קורה, זה לא, אנחנו נדבר על זה במהלך הקפקא אקספיריינס, ובעצם אנחנו כמתכנתים, כשאנחנו רוצים לדבר עם קפקא, כל מה שאנחנו צריכים לדעת, זה את הכתובות האלה בעצם. אנחנו רק צריכים לדעת את הכתובת של המחשב, את הכתובת של הפורט, לפחות של אחד, לא חייבים לדעת את של כולם. ובעצם במצב הזה, אני בקוד שלי יכולה, אני צריכה ליצור entity logi שנקרא producer, שהוא מי שכותב את הדאטה, ו-entity logi של consumer למי שקורא את הדאטה, זה דלוי מה הביזנס שלי. ובעצם מבחינת הקוד שלי, ברגע שיש לי producer או consumer, ה-producer או consumer כבר יודע איך לדבר עם קפקא, הוא כבר מבין את הארכיטקטורה שלה, והוא יודע איפה הדאטה שלי מאוחסן, מה קורה כשנוד אחד לא עונה, אז האם, כלומר, להתמודד עם ה-availability וכל הדברים האלה. ובעצם אני בקוד שלי, בסופו של דבר, אני עובדת מול איזשהו entity logi שיודע איך קפקא בנוי, שזה מצוין, אבל עדיין, אם אתם תרצו להבין למה הדברים לא עובדים לכם ולמה אתם לא מקבלים שגיאות, אתם עדיין תרצו כדי להפוך, שיהיה לכם איזשהו added value כמפתחים, אתם תרצו בכל זאת להבין איך זה עובד, ואני רואה את זה גם עם הקולגות שלי, שה-added value הזה שאנחנו דיברנו על הרבה תכנים שאנחנו הולכים להציג את זה פה בקפקא אקספיריינס, זה באמת עזר להם להתמודד עם התכנות מול קפקא, בעצם.
אז זו הארכיטקטורה. עכשיו, אם אתם כבר שמעתם על קפקא, וסביר להניח ששמעתם על קפקא, אתם גם שמעתם על המושג טופיק. ומה זה טופיק? אם אנחנו משווים את זה לעולמות הישנים של פעם, או דברים שלמדנו במהלך הלימודים שלנו, אז אנחנו יכולים לשוות את זה, פעם למדנו על תורים, הקיוז, אז זה לא קיו במובן שאנחנו מכירים אותו. מה זה קיו? קיו, ברגע שמוציאים ממנו הודעה, אז ההודעה כבר אי אפשר לקרוא אותה שוב. ההודעה הזאת הייתה ואיננה, מה שנקרא. כמובן ברגע שאנחנו שולחים איזשהו אק, אז הטופיקים הם שונים בזה. במה הם שונים? לטופיק, בניגוד לקיו, אפשר להגדיר כמה קונסיומרים על אותו דאטה, וכל אחד יכול לצרוך דאטה בקצב שלו ולתת אקים בקצב שלו. למשל, יכול להיות שאני ואסף שנינו כותבים, מסתכלים על אותו טופיק, ואסף הוא קורא את הדאטה מאוד מאוד מהר, והוא אומר לקפקא, סיימתי עם ההודעה אחרי כל אחת, ואני לעומת זאת, אני עובדת יותר לאט, ואני כל 10 הודעות יכולה רק להגיד לקפקא, סיימתי את ה-10 האלה למשל, וקפקא יודע לנהל את זה, הוא יכיר גם אותי וגם את אסף, ולא תהיה לו בעיה, שזה פלוס מאוד מאוד גדול, כי זה מתאים יותר לעולמות של מיקרו סרוויסים, שיש לנו הרבה סרוויסים שצורכים את אותו דאטה, ועושים עם זה דברים שונים לחלוטין, זה use case מאוד מאוד ולידי, אז זה מאוד מאוד חשוב בעולם הזה, וגם בעולמות של פאבסאב. עכשיו, כמו שאתם רואים פה, אנחנו בעצם יכולים להיות לנו מספר טופיקים, כמובן, יהיה לנו מספר שונה של פרודוסרים וקונסיומרים, הוא לא חייב להיות אותו מספר, וכמובן שבהכנסה, קפקא כמובן יודע את הסדר של ההכנסה, הסדר של ההכנסה הוא כמובן מאוד מאוד חשוב, ויש עוד הרבה דקויות בתחום הזה, כלומר איך מחלקים את הדאטה וכדומה. אז בואו נדבר עכשיו במונחים פרקטיים. בואו נראה איך אני מזמנים, רק שנייה. כשאנחנו נתיישב במפגש הראשון, נפתח את הלפטופים שלנו, ואנחנו נרצה לעבוד, הדבר הראשון שאנחנו נרצה לעשות זה כמובן להתקין קפקא. עכשיו, בשביל זה יש לנו כל מיני תצורות של קפקא שניתן להשתמש בהן. אני שקלתי כמה מהניסיון שלי ומדברים שאנשים סיפרו עליהם, ואני בחרתי בקונפלואנט קפקא. קונפלואנט זה פרויקט שהוא בעצם נותן איזושהי הפצה של קפקא, זה לא האפאצ'י קפקא שאנחנו מכירים, כלומר יש עוד מעבר, ויש להם פרויקט שהוא אנטרפרייז, כמובן שהוא מיועד לארגונים גדולים, אנחנו נשתמש באופן סורס בגרסה של הקומיוניטי, והסיבה שאנחנו נשתמש בקונפלואנט היא כיוון שמעבר לתת לנו את אפאצ'י קפקא, היא נותנת לנו הרבה כלים שלנו במהלך הקפקא אקספיריינס, הם יכולים לסייע לנו גם בללמוד איך לתחקר את קפקא, וגם בללמוד איך לעשות פיצ'רים יותר מתקדמים, כמו סכמה, ניהול של סכמות וכאלה דברים, שאנחנו נקבל אותם יחסית בצורה קלה, כי הם חלק מההפצה שלהם. אז אנחנו בעצם נשתמש בקונפלואנט קפקא, אנחנו נעשה את זה בעזרת דוקר, אנחנו לא נעשה התקנה ישירות על הלפטופים, אלא אנחנו נשתמש בקונטיינרס. בשלב הזה, אנחנו בעצם, אנחנו גם נרצה להכיר את קפקא יותר לעומק, להכיר את הליבה שלה, איך היא עובדת באמת מתחת לפורטים שאנחנו רק מדברים איתם, מתחת לפרודוסר והקונסיומר שעושים לנו את כל העבודה. אז יש הרבה שיקולים שאנחנו נצטרך לדבר עליהם, וכמובן כל הדברים שאנחנו רואים פה זה לא הכל, אבל דוגמאות לכך זה למשל, כשאני מושכת הודעה, האם אני צריכה להגיד לקפקא, סיימתי עם ההודעה, או שאני אומרת לקפקא, אני נותנת לקפקא להניח באופן אוטומטי, שאם אני קראתי את ההודעה, זה סימן שסיימתי את זה. עכשיו, יש לזה חשיבות מאוד גדולה בנושא של error handling, כי מה קורה אם אני משכתי הודעה, ובזמן של העיבוד שלה, הקוד שלי קיבלתי איזשהו exception ועפתי, מה קורה במצב הזה? האם אני רוצה להתעלם מההודעה ולהמשיך הלאה, או לחזור אליה?
ובמצבים כאלה יש לזה חשיבות, זה נקרא מושג של קומיט, אנחנו בעצם עושים קומיט לפרוגרס שלנו, בעצם הפרוגרס הוא איזשהו מספר, אז אנחנו עושים קומיט לפרוגרס הזה. עוד דברים שצריך לדבר עליהם, למשל, זה מי יוצר את הטופיקים בכלל. האם אני אצור אותם בעצמי ואקנפג אותם לפי הצרכים שלי, או שאני אתן למערכת, לקפקא בעצם ליצור אותם, כלומר, ברגע שיש איזשהו פרודיוסר או קונסיומר שמנסים לפנות לטופיק והוא לא קיים, במקום להחזיר אירו, קפקא ייצור אותם בעצמו עם איזה שהן הגדרות דפולטיביות. וזו שאלה מאוד חשובה, והיא ברוב המקרים אנחנו כמובן נרצה ליצור את זה בעצמנו, כי אנחנו נרצה יותר שליטה, אבל לפעמים בגלל שהמערכת צריכה להיות אג'ילית וטופיקים נצרים כל הזמן, אז יכול שאנחנו נרצה פשוט לעשות משהו דפולטיבי, אז זה גם דברים שצריך לחשוב עליהם. אנחנו צריכים לחשוב על איך אנחנו מחלקים את הטופיקים שלנו. כלומר, האם אנחנו, אם אנחנו מדברים על קלאסטר, מה יקרה אם אני אשים את הטופיק שלי על רק נוד אחד בקלאסטר, ואז הנוד הזה ייפול, אז אני אאבד את הדאטה מן הסתם. אז אני צריכה קודם כל רפליקציה, כלומר לשכפל את הדאטה, ואני אולי גם רוצה לחלק את הדאטה בין הנודים, כלומר שהטופיק יהיה מוצן על מספר נודים, הדאטה שלו יהיה מחולק לחלקים וכל חלק על נוד אחר, כדי שגם אולי אפשר יהיה לא להמיס על אותו נוד כל הזמן, למשל לחלק את העומס של הקריאה והכתיבה. אז זה דברים גם שצריך לדבר עליהם, איך הרשת של ה... קפקא והיא בנויה, גם צריך לדבר על זה. אנחנו נדבר בעולם של טופיקים, אז גם על קיז, שזה בעצם איזשהם מפתחות, איזשהם מטה דאטה שאנחנו מוסיפים לכל רשומה, שהיא עוזרת לנו בחלוקה השוויונית של טופיק בין פרטישנים. אז זה נושאים לדוגמה שאנחנו נדבר עליהם, שיש להם חשיבות מאוד מאוד גדולה מהניסיון שלי בפרקטיקום, ויהיו עוד כמובן, עוד נושאים כמובן. אז החלק הכי חשוב בעיניי, זה ברגע שהקמנו קלאסטר, ובעצם למה קפקא אקספיריינס הוא יותר ממפגש אחד, זה איך אנחנו בעצם מכניסים את קפקא לתוך הארכיטקטורה שלנו, שאנחנו חושבים כל יום וכותבים אותה בעבודה. אז אני יצרתי פה שני שקפים שהם יוסקייסים שאני עובדת עליהם בימים האלה ממש במשימה שאני נמצאת בה, שניהם אצל אותו מקום, ואנחנו בעצם נראה איך אנחנו יכולים להכניס את קפקא לארכיטקטורה שלנו. אז ה-use case הראשון הוא ה-use case של PubSub. אז בואו נדבר על ה-use case הזה. מצד ימין יש לנו מערכות שיושבות אצל הלקוח, זה לא משנה אם הם on-prem או cloud, זה איזשהו מיקס, אבל המערכות משויכות ללקוח, כלומר רק יוזרים שהלקוח הגדיר, הם יכולים להיכנס אליהם. ומהצד השני יש לנו איזה מערכת אזורית, כלומר לכל דאטה סנטר יש מערכת אזורית, ובמערכת האזורית יוזרים יורלים ספציפיים הם יכולים לעשות עליה אקשנים, אבל אקשנים שהם משויכים לאקאונט שלהם. עכשיו, אנחנו רוצים, יש לנו איזשהו צורך שבכל פעם שהיוזרים עושים בצד שמאל איזשהן פעולות בפרונט-אנד, ב-UI, אנחנו רוצים להודיע להן למערכת האזורית שאליה הם משתייכים, זה מאוד חשוב. כלומר, אם אני פה אקאונט A, וזה אקאונט A, רק הוא יקבל את הדאטה הזה. ובעצם מה שאנחנו עשינו, אנחנו הכנסנו בעצם קפקא, אנחנו הכנסנו טופיקים מרובים שהטופיקים עליהם יש את המזהה של הלקוח, האקאונט בעצם, ואנחנו פה מפבלשים את ההודעות, בכל פעם שיוזר עושה איזשהו אקשן בפרונט-אנד, אנחנו באמת יוצרים בזה איזשהו איבנט שאנחנו דוחפים אותו לקפקא, לטופיק הרלוונטי, ובצד השני, בעצם אנחנו קוראים את ההודעות האלה. עכשיו, למה לא עשינו את זה למשל עם, דווקא בקפקא? למה? כי היה לנו צריך להיות, היה לנו מיטיגיישן בעצם, שהמערכת היא צריכה להיות הסינכרונית, מדוע? כי בצד השני פה, כל מה שאנחנו רצינו זה לעשות איזושהי נוטיפיקציה, לכתוב בלוגים בשביל אודיט, לכתוב שמישהו הוסיף את האקשנים האלה. פשוט פה יוצרים איזשהם אקשנים ב-UI,
אנחנו רוצים לכתוב בשביל אודיטינג, פשוט שמישהו ביצע את זה, וגם איזה יוזר זה היה. בסך הכל אין לנו צורך, אם ככה, ב-SLA מאוד מאוד נמוך וכאלה דברים, אנחנו רק רוצים לכתוב לקבצים בסופו של דבר. אז פה יש לי איזה שם קוסטיומר, זה באמת רק פרד אחד למעשה, כתבנו את זה, והוא כותב ללוגים, זה כל מה שהוא עושה, ואנחנו מימשנו את זה מאוד מאוד בקלות עם קפקא. הצד שמאל שלנו היה כתוב בגו, צד ימין היה כתוב בפייתון, ובעצם ככה אנחנו מימשנו את פאפסאב. עכשיו, כדי שאקאונטים שונים לא יוכלו לקרוא דאטה של, נגיד שיוזרים של אקאונט A לא יוכלו לעשות האק לסיסטם ולקרוא מטופיקים שהם של אקאונט B, אנחנו גם השתמשנו ב-ACL של קפקא, של יוזרים, שאומר שאנחנו יכולים לקבוע איזה טופיקים מותר לו לקרוא, אז גם אנחנו יודעים להגן על זה, להגן על הדאטה שלנו, וכך אנחנו בעצם מימשנו פאפסאב מאוד בקלות. הדבר הכי שהיינו צריכים, היינו צריכים להגדיר איזשהו פרוטוקול של איך נראה הדאטה, וזה שעשינו בפרוטובאף. אז זה סנריו של פאפסאב. ה-use case השני זה real-time streaming application, וזו מערכת גם כן אצל באותה משימה שאני עובדת עליה, ופה בעצם מה יש לנו בצד שמאל? בצד שמאל יש לנו את המערכת של, המקומית של הלקוח, והמערכת המקומית של הלקוח היא זו חברת security, והם, יש להם כל מיני דיווייסים שמחוברים. הדיווייסים האלה יכולים להיות לפטופים, טלוויזיות חכמות, ראוטרים וכן הלאה וכן הלאה. וכל הציוד הזה הוא גם שולח דאטה, וגם יש דאטה שהוא מטה, כלומר, איזה יוזר מוגדר על ראוטר X, באיזה שעות מותר לגלוש בראוטר מסוים, איזה אתרים אסור להיכנס וכן הלאה וכן הלאה, כל מיני רולים, כל מיני דאטה, גם דאטה שהוא מה שנקרא פקטים בעולם, כלומר אקשנים שקורים, נגיד מישהו ניסה להיכנס לזה אתר שאסור, וגם dimensions, שזה שמות של יוזרים וכן הלאה וכן הלאה. ואנחנו את הדאטה הזה, אנחנו רוצים לסנכרן אותו ל-cloud storage. למה אנחנו רוצים לעשות את זה? זה בעצם פשוט אנחנו לפעמים רוצים לעשות אנליזה של דאטה של כל הקליינטים שלנו ביחד, לפעמים להסתכל, לעשות אנליזה על דאטה של קליינט אחד, במיוחד אם הוא קטן, היא לא נותנת הרבה אינסייטים, אבל אם אנחנו מסתכלים על כל הדאטה כגוש אחד, לפעמים אנחנו יכולים ללמוד משהו, אז זו הסיבה שרוצים לעשות את זה. זה נקרא, במושג הטכני שזה, זה נקרא CDC, Change Data Capture, כלומר, אנחנו רוצים לקחת דאטה כל פעם שהוא משתנה, להעביר אותו לצד השני. וכדי לעשות את זה, אנחנו השתמשנו גם בקפקא. בצד הזה, כל הדאטה שעובר פה, הוא בסופו של דבר נכנס לדאטאבייס שהוא פוסטגרס, או דאטאבייסים שהם מבוססים על פוסטגרס. למי שמתעניין, עשינו את זה בפוסטגרס, יש לי פוסט על זה בפרופיל שלי במדיום. אבל מה שאנחנו עושים בסופו של דבר, אנחנו משתמשים בפלאגין של פוסטגרס שיודע לעשות סטרימינג לכל דאטה חדש שנכנס לטבלאות. הוא פשוט יודע לעשות, להזין לטבלאות ולהזרים את הדאטה. אז את החלק הזה אנחנו פתרנו די בקלות עם הפלאגין הזה. ובעצם כל פעם שאיזושהי טבלה בצד שמאל מתעדכנת, אנחנו דוחפים את הדאטה עצמו, ממש את הטאפל, את הרשומה כמו שהיא, אנחנו דוחפים אותה לקפקא, ובעצם בשלב הזה אנחנו יכולים כבר לא רק סתם להעביר את הדאטה לדאטאבייסים או לכל מיני סטורג'ים כמו פייל סיסטם או אובג'קט סטורג', אנחנו יכולים לעשות יותר מזה, אנחנו יכולים גם לעשות real time processing או batch processing, זה גם אפשרות, ובעצם לעשות ETL'ים, זה ראשי תיבות של extract, transform, load, אומר לקחת את הדאטה, לעשות אולי עליו טרנספורמציות, ולהכניס אותו לאיזשהו storage אחר, שזה גם יכול להיות דאטאבייס, או קבצים, או object storage. עכשיו, הסיבה שאני גם מראה את זה ככה, כי באמת זו בחירה שלי בארכיטקטורה הזאת, היא גם לעשות את זה ככה, ואנחנו גם נשתמש, נסתכל על האופציה הזאת גם ב-Kafka Experience, כלומר, לא תמיד אני רוצה להריץ ג'ובים שעושים אנליזה לדאטה ועושים על זה כל מיני בישולים וכו'. לפעמים אני רוצה לקחת את הדאטה כמו שהוא ולהתחיל לתחקר אותו ולהנגיש אותו למשתמשים שלי. למה אני רוצה לעשות את זה? קודם כל, מבחינה של לוחות זמנים. לכתוב את הצד הזה של הפרוססינג, זה לוקח קצת יותר זמן. כל מי שעבד בדאטה מספיק זמן, הוא יודע שמהרגע שדאטה חדש צץ פה,
עד שאני כותב את ג'ובים שמכניסים את זה פה לדאטאבייס, זה כמה ספרינטים טובים בדרך כלל. ולכן לפעמים אני בשביל האג'יליות, אני אכניס את הדאטה כמו שהוא אולי לאיזשהו סטורג' או שאני אאפשר איזשהו API, כמו שאנחנו מדברים שקונפלנט נותנים איזשהו REST API מעל קפקא, ואני אאפשר ליוזרים שלי לתחקר את הדאטה כמו שהוא במיידית, בלי להריץ ג'ובים, וככה אני יכולה לתת איזשהו מיקס שנותן לי אג'יליות של ההנגשה של הדאטה, ואני לא צריכה לקפוץ בכל רגע שמישהו מוסיף פה עמודה או מוסיף פה טבלה חדשה, אני פשוט מזרימה את הדאטה ומנגישה אותו כמו שהוא, זה תלוי כמובן ביוז קייסים, אבל נגיד לדאטה סיינטיסט שגם ככה עושים כל מיני חקירות, מן הסתם זה אמור להיות מספיק. והיום יש הרבה כלים שהם נותנים את זה, למשל קודם כל קפקא נותן את זה עם KSQL, כלומר אנחנו יכולים לכתוב SQL מעל טופיקים וכבר לתחקר את הדאטה, אז בעצם עכשיו הריל-טיים סטרימינג של זה, זה אומר שבכל פעם שאני מריצה את השאילתה הזאת, התוצאות שונות, כי כל הזמן נכנס דאטה חדש, וגם יש לי ריטנשן, אז אולי חלק גם נמחק תוך כדי, אז זה ממש ריל-טיים, אני יכולה להריץ שאילתה על דאטה שכל הזמן משתנה, ואני יכולה גם לכתוב משהו, אני יכולה גם להשתמש בכלים כמו פרסטו, למשל, שפרסטו, היתרון שלו, פרסטו זה query engine, למי שלא מכיר, אז היתרון שלו זה שהוא יודע להגן דאטה של הרבה סורסים, כלומר, אני יכולה לקחת דאטה מקבצים ומאובג'קט סטורג' ומדאטאבייסים, וקפקא כמובן, אני יכולה לקחת את כולם, להתייחס לכל אחד כטבלה, ולהריץ ג'וין ביניהם אפילו, אם אני רוצה. אז יש לי היום הרבה כלים שיכולים לאפשר לי לתחקר את הדאטה הזה ממש ברגע שהוא מגיע, ובצורה מאוד מאוד מהירה, שזה פלוס מאוד מאוד גדול. אז בעצם כשאני מציגה, אני אציג את הארכיטקטורה הזאת בשבוע הבא, אז בעצם חלק מהפתרון שלי הוא באמת שחלק מהדאטה יישאר רוב בשביל לשמור על הג'יליות גם. אוקיי, נמשיך. אז בואו נדבר על איך ייראה קפקא אקספיריינס לכם. קצת שתייה. אוקיי. אז בשלב הראשון אנחנו נקים קפקא. הגודל של הקלאסטר יהיה לבחירתכם לפי המחשב שלכם. בשלב הבא אנחנו נכתוב איזשהו מיקרו סרוויס, נרים כמה אינסטנסים שלו רק בשביל לראות שאנחנו יכולים לכתוב כתיבה מרובה, ובעצם נתחיל לכתוב לקפקא. מהצד השני נכתוב עוד איזשהו סרוויס, שהוא יקרא את אותו הדאטה. עכשיו, בשלב הזה אנחנו למדנו בעצם איך אנחנו, מבחינה טכנית, מכניסים את קפקא לתוך הארכיטקטורה שלנו, איך אנחנו כותבים, איך אנחנו קוראים. זה הבסיס, את זה חייבים לדעת מן הסתם. עכשיו, בשביל לתחקר את הדאטה, אנחנו נשתמש בעוד כלים. אז אנחנו נשתמש בקפקא סטרימס. קפקא סטרימס זה פלטפורם, זה אקוסיסטם שהוא חלק מקפקא, הוא קיים בערך 4 שנים, וקפקא סטרימס זה פלטפורמה אקוסיסטם שבעזרתו אפשר, איך שמגדירים את זה, לכתוב מיקרו סרוויסים שקוראים לטופיק וכותבים לטופיק. זה תפקידם. כל קפקא סטרים כזה לוקח דאטה ומעביר אותו איזשהו עיבוד וכותב אותו לטופיק חדש, אז אנחנו נשתמש בזה. קפקא סטרימס הם כתובים, ה-API שלהם הוא לג'אווה ואו קוטלין. קפקא למעולם לא ניסיתי, אז מי שלא ירצה לכתוב בג'אווה, בשפות JVM-יות, אנחנו נכתוב גם את אותם תרגילים, נאפשר אותם באפאצ'י בים, שהוא שם הוא תומך גם בפייתון. ובנוסף, אנחנו נשתמש ב-KSQL, שזה בעצם שאילתות SQL מעל טופיקים, וגם דרך זה אנחנו נתחקר את הדאטה שלנו. עכשיו, רק כדי לסבר את האוזן, אז KSQL בפועל הוא מתקמפל לקפקא סטרימס, כלומר אנחנו בפועל מריצים איזשהו קפקא סטרימס, ואנחנו מריצים שאילתה. אז בעצם ככה יראה האקספיריינס שלנו. אז עכשיו אנחנו, אם יש, רגע לפני שאני עוברת לדמו, האם יש שאלות עד כה? אוקיי, אז רגע. אוקיי, האם אתם רואים את המסך שלי? כן, סליחה. יש איתה, אני רואה שהסף ענה.
אולי תרצי... אני עונה תוך כדי לשאלות בצ'אט, נשאלה שאלה לגבי בדיוק סיגל אנטל, זה נשאל לגבי השפות שבהם יכתבו בקורס. מצוין, תודה. אני באופן כללי רוצה להגיד שכל שפה, אם אתם מרגישים בנוח עם שפה מסוימת, תדברו איתי, אנחנו נמצא פתרון, אנחנו נשתמש בזה. היום מתכנתים צריכים, כאילו, הידע של כמה שפות הוא מאוד מאוד חשוב, ולכן להשתמש בשפה JVM זה ממש לא מס בקפקה אקספיריינס. אז האם אתם רואים את הטרמינל שלי? כן. אוקיי, אני אגדיר עוד טיפה. אז בסדר. אז מה שאני עשיתי, אני עשיתי קלון לרפוזיטורי שנקרא, של קונפלואנט, שנקרא CP All in One, שזה בעצם, קונפלואנט בדרך הרפוזיטורי הזה, הם נותנים קבצים של דוקר קומפוז שבעזרתם אפשר להרים את קונפלואנט קפקא. אז אתם יכולים להסתכל פה, אם אני אעשה רגע LL, אז אנחנו רואים שיש פה community, גרסת community, יש גרסת cloud ו-CP all in one, אנחנו נשתמש בגרסת ה-community. אנחנו נעשה, עכשיו אני רק אומרת כבר, מבחינה של הברנץ', הברנץ' הוא 551 פוסט, שזה ריליס שיצא לא מזמן של קונפרנט קפקא. פשוט לקחתי גרסה, צריך לקחת תמיד גרסה מסוימת. אנחנו נעשה פה אל אל, אנחנו נראה שיש פה קובץ רידמי. אז פה יש את המפנה לקובץ הזה, פה יש למי שמתעניין, הם מראים קצת קוויק סטארט, פקודות של קוויק סטארט, של איך לעשות כל מיני דברים, איך להסתכל על הקפקא, אבל זה, אנחנו נעשה את זה עכשיו במו ידינו, אנחנו לא צריכים לקרוא את המסמך. אז נסתכל רגע גם על הדוקר קומפוז. אז רק בשביל, הסיבה שאנחנו רואים את הקובץ, שאני מראה לכם את הקובץ הזה, היא כדי להראות מה זה קפקא קור, ומה זה דברים של קונפלואנט. אז קודם כל, יש לנו פה שני הקונטיינרים הראשונים, זה זוקיפר. זוקיפר הוא בעצם, אפשר להגיד, המנהל של קפקא, הוא עוזר לקפקא לנהל את... את הטופיקים, איפה הטופיקים מחולקים, מי קרא מה, מי כתב מה וכו'. הברוקרים, ברוקרים זה הנודים של קפקא עצמה, איפה שהטופיקים יושבים. כמו שאתם רואים, האימג' עצמו הוא לא של אפאצ'י קפקא, זה של קונפלואנט קפקא, כלומר יש להם פה גם דברים משלהם. ועד השורה הזאת, איפה שהסמן שנמצא, זה קפקא כמו, קפקא כמו שהוא, כן? אמנם זה של קונפלואנט ולא אפאצ'י, אבל זה הקור של קפקא. מעבר לזה, קונפלואנט קפקא מוסיפים לנו עוד דברים, אנחנו רק נעבור על דוגמאות, אז יש לנו את פה סכמה רג'סטרי, מה זה אומר? כשאנחנו כותבים דאטה לטופיק, או קוראים דאטה מטופיק, אנחנו, בראש ובראשונה, אנחנו צריכים לדעת איך הדאטה נראה בפנים. כלומר, איזה פורמט הוא, ואיזה שדות יש שם, וכן הלאה וכן הלאה. אז אנחנו יכולים לעשות את זה בעצמנו, בקוד שלנו, כלומר, אני מקבלת דאטה שהוא בינארי, אם אני יודעת שהוא כבר אברו, אז אני עושה עליו דיסטריליזציה של אברו, ואחר כך אני צריכה לדעת איך הדאטה נראה בפנים, אז אני צריכה גם להגיד לו מה הפורמט הפנימי, את זה אני יכולה לעשות, והחיסרון של זה, זה גם שלפעמים הפרודוסרים והקוסטומרים הם לא תמיד מסונכנים, יכול להיות שיש להם לייפ סייקלים שונים, ויכול להיות שהפרודוסר כבר כתב גרסה חדשה של הסכמה, והקוסטומר עוד לא התעדכן, אז אנחנו, אם אנחנו נשתמש באיזשהו שרת שהוא ינהל לנו את הסכמות בקפקא, אז זה יכול להיות לנו, יכול מאוד לעזור לנו, כי אנחנו יכולים להגיד, כשאנחנו כותבים טופיק, אנחנו יכולים גם להגיד, אנחנו כתבנו עכשיו דאטה מסכמה X וגרסה 3.4 שלו, ואז בעצם כשהדאטה עובר לקונסיומר, הסכמה רג'יסטרי כבר יתנהל את הפורמט כדי שאפשר יהיה כבר לעשות את הדיסטריליזציה, אז הוא חוסך הרבה ברמה של הניהול של הגרסאות וכו'. אז זה סכמה רג'יסטרי, אנחנו נדבר על זה כמובן בקפקא אקספיריינס, זה נושא שהוא מאוד מאוד חשוב. יש לנו פה את קפקא קונקט. קפקא קונקט מאפשר לנו בעצם להגדיר סורסים וטרגטים שונים לטופיקים, ובעצם אנחנו יכולים
נגיד לקחת דאטה מטבלה של פוסטגרס ודרך קונקט להעביר את זה לטופיק, או מטופיק ל-S3, וכן הלאה וכן הלאה, זה התפקיד של קונקט, KSQL שדיברנו על זה, ועוד ועוד. עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נרים את הקלאסטר הזה, כרגע לא רץ אצלי כלום, כמו שאתם רואים, אני מבחינה של אימג'ז, אז אז יש לי פה אימג'ז שמשכתי אותם מראש, כמובן, של קונפרנט קפקא, ועכשיו אנחנו נעשה דוקר קומפוז אפ מינוס די. אוקיי, אז יש לנו עכשיו את הקונטיינרים שלנו, באמת מה שבין הקונטיינרים שקיבלנו, באמת קיבלנו את הרוץ פרוקסי שהזכרתי אותו מספר פעמים קודם, שזה בעצם REST API מעל הטופיקים, מעל הניהול של הקלאסטר, מעל הניהול של הפרודיסרים והקונסיומרים, זה באמת, זו חוויה אחרת לעבוד עם REST פרוקסי, באמת אנחנו ניכנס לזה, וזה באמת... זו חוויה מדהימה לעבוד עם REST פרוקסי, גם בגרסה של האנטרפרייז, אם נותנים פרונט-אנד שעובד מעל REST פרוקסי, זה באמת, זה נהדר, זה באמת משהו שמדהים איך אף אחד לא חשב על זה לפני זה. אז בואו ניכנס לברוקר שלנו, יש לנו, אני רק אראה, יש לנו רק ברוקר אחד, כלומר יש לנו קלאסטר בגודל אחד, כלומר שזה אומר שאין לנו availability, עכשיו אנחנו נעשה אליו, ניכנס אליו בבש. הבש בעצם מאפשר לי פשוט להיכנס לפרומפט של, של לינוקס לקונטיינר. אוקיי, אז עכשיו אני נמצאת פה, בתוך הקונטיינר. אז עכשיו, הדברים שהיינו רוצים לעשות, זה היינו רוצים מן הסתם להתחיל ולהסתכל על הטופיקים, נכון? אז מה שנחמד בקונטיינרים האלה זה שכבר לפף שלנו יש לנו כבר הכניסו את כל הפקודות של קפקא, אז אם אני אעשה טאב, אנחנו נראה שיש פה הרבה פקודות שמתחילות בקפקא, למשל ACS, שזה הניהול של פרמישנים, קונפדרציות וכו'. אז אנחנו נתחיל ולהסתכל על טופיקים. אז בואו, יש לנו פקודה שנקראת קפקא טופיקס, והדבר שאני צריכה להגיד לה, זה לאיזה ברוקר אני רוצה להתחבר, למרות שאני כבר נמצא בתוך ברוקר, אני צריכה לומר את זה. אז הפקודה היא מינוס מינוס, בוט, סטראפ, סרבר, והשם של ההוסט, שזה ברוקר, כמו שאנחנו רואים, והפורט הדיפולטיבי, שהוא 9092. עכשיו אני רוצה לראות את כל הטופיקים שקיימים במערכת כרגע, אז אני נותנת את הפקודה מינוס מינוס ליסט. אוקיי, אז כמו שאנחנו רואים, יש לנו פה כמה טופיקים שהם של המערכת, Confluent, KSQL, סכמה, זה דברים שהם פחות, מן הסתם זה לא דברים שאנחנו יצרנו בתוך המערכת. אז עכשיו בואו ניצור טופיק. אז בשביל לעשות את זה, דבר שאני צריכה לומר זה השם של הטופיק. אז מינוס מינוס טופיק, introduction. בואו ניצור אותו. עכשיו, כיוון שיש לי קלאסטר בגודל אחד, אז אין פה משמעות ל-availability, אז אני גם לא צריכה, אין משמעות ל-partitioning ו-replications, אז אם אני לא נותנת את זה, אז הסקריפט ישים אחד לשניהם, שזה מתאים לנו, כי אנחנו ממילא בקלאסטר בגודל אחד, אז אני פשוט לא אומרת את זה, אבל במקרים אחרים אתם כמובן כנראה תרצו לתת את הערכים האלה. שכחתי משהו, מה שכחתי? שכחתי להגיד לו, מינוס מינוס קריאייט, הוא פשוט תדפיס את כל ההלפ. מה עכשיו? מה שכחתי? סליחה, הפוך. כן, רגע.
מינוס מינוס טופיק, ואחר כך השם, ואחר כך הפקודה מה לבצע, שזה הקריאט. אז קיבלנו טופיק חדש שנקרא introduction, בואו נסתכל עליו בליסט. אוקיי, אז הנה אנחנו רואים אותו, introduction. עכשיו בואו ננסה למשוך את המטה שלו. אז יש לנו פקודה שנקראת describe. אוקיי, אז הוא אומר לנו שהמספר הפרטישנים הוא אחד, הרפליקיישן פקטור הוא גם אחד, יש לו, הלידר שלו הוא נוד מספר אחד. לידר זה בעצם הנוד בקלאסטר שדרכו יודעים לאן להגיע, לאן לחפש דאטה מסוים, כאילו כשהדאטה הוא פרטישן, אז דרך הלידר מגיעים לפרטישנים השונים. אז אוקיי, אז בשלב הזה אנחנו יצרנו טופיק, זה מאוד נחמד, עכשיו אנחנו נרצה לראות דאטה, אז בשביל לראות דאטה, כרגע אין לנו דאטה, אז אני כתבתי דוגמאות שאנחנו דרכה נוכל גם לראות דאטה, אז בואו נעבור לקוד שאני כתבתי. אוקיי, אז אנחנו מדברים על use case שמשתמש בטוויטר. טוויטר, יש API שהוא מתאים לג'אווה, ואני השתמשתי בו כדי, בקוד שלי, השתמשתי בו כדי להריץ שאילתות על דאטה של טוויטר, לפי איזשהם keywords נתתי מראש, ואני בעצם בשלב הראשון, אני רוצה לקחת את הדאטה מהשאילתות, השאילתות עצמן הן לא unbounded, כלומר הן סופיות, ובעצם לקחת כל שאילתה כזאת, את הדאטה שמתקבל, לכתוב לאיזשהו טופיק. אז יש לי פה טופיק שהערך שלו הוא טוויט בעצם, ובעצם אני כתבתי פונקציה שנקראת produce tweets, שהיא מקבלת את הטופיק מטרה ושאילתו של טוויטר, שבעצם פשוט נתתי כמה keywords, לא יותר מזה. אז בואו נסתכל על הפונקציה הזאת. אז נתחיל דווקא בהתחלה, נכנס של האימפורטים, אז השתמשתי ב-API של אפאצ'י קפקא לג'אווה, וב-API שנקרא Twitter for J, בשביל להריץ שאילתות של טוויטר. אז יש לי פה איזשהו פרודיוסר. הדוגמה היא כתובה בשפת קוטלין, כמו שאמרתי, זו שפה שאני למדתי להכיר בשנה האחרונה, ואני מאוד מאוד מחבבת אותה. אז למי שיודע ג'אווה, אז זה מאוד מאוד דומה, יש הבדלים מסוימים, אבל זה באמת לא אמור להיות טרנזישן מאוד מאוד גדול. אינית הוא מקביל לקונסטרקטור, אז פשוט בקונסטרקטור שלי אני יוצר את אינסטנס של קפקא פרודיוסר, לפי איזה שהם פרופרטיז, שזה בעצם ה-connection string של הקפקא, של הקפקא. ופה אני נותן פשוט את המפתחות לטוויטר, אפשר לדלג על זה. ובעצם פה יש לי את ה-produce tweets, מה ה-produce tweets עושה? הוא לוקח שאילתה אחת בכל פעם, מריץ את השאילתה על טוויטר, מקבל דאטה בחדרה, איזשהו סטרים סופי, ליסט סופי בעצם, ואת את הרשימה הזאת אנחנו בעצם שולחים לטופיק בעצם, אז זו הפונקציה, לוקחים רקורד שנקרא טוויט, ואנחנו כותבים אותו לטופיק, ופה יש לנו את המפתח, ואם אנחנו זוכרים מה דיברנו קודם, בפרודוס רקורד נסתכל רגע מה הפרמטרים, אז הפרמטרים זה הטופיק, ה-key, תכף נגיד רגע, וה-value, אז מה זה, הטופיק אנחנו יודעים מה זה, ה-key לעומת ה-value, אז בעצם ה-value זה הרקורדים שהם נמצאים בתוך הטופיק שלנו, וה-key זה איזשהו מטה-דאטה שהוא מלווה כל רקורד שיש לנו בטופיק, ואנחנו ניכנס יותר לעומק גם בהמשך הדמוסטרציה וגם במהלך הקפקא אקספיריינס, מה אפשר לעשות עם זה. אז בעצם אנחנו לוקחים את המפתח שמגיע עם הציוץ, זה בעצם ה-ID שטוויטר נותנים, ואנחנו פשוט שולחים את זה כמטה דאטה של כל רשומה שמתקבלת, ואנחנו פשוט שולחים את זה, זה API מאוד מאוד פשוט. אז עכשיו אנחנו נריץ את זה. כן.
חושבת שאני אצא מהפרזנטיישן מאוד כדי שתראו את הפלט. רגע. כרגע מקמפל. אוקיי, עכשיו אנחנו מריצים. זה אומר שהוא כרגע מתחבר ממש לשרתים של, של טוויטר, של ה-API של טוויטר בעצם, מבקש מהם דאטה. מקווה שנעבור את זה בשלום. אוקיי, סיימנו. עכשיו, מה אנחנו יכולים לראות את זה לפני שנחזור בחזרה לשל? אז יש לנו את הטוויט, שזה בעצם הטופיק שהגדרנו, והפרודיוסר בעצם, error while fetching metadata with correlation ID, בעצם הוא מנסה למצוא את, את הטופיק, וכשהוא אומר leader not available, זה בעצם המשמעות שזה בפועל זה שהוא לא מצא את, את הטופיק, אז מה שיקרה זה שהוא ייצר אותו בעצם. אז אם אנחנו נסתכל שוב על השל, ואנחנו נבצע פעולה של ליסט. אז וואלה, כמו שאומרים, יש לנו טופיק שנקרא טוויטס. בואו נעשה לו דיסקרייב. אוקיי, נוצר כשורה. אז עכשיו בואו נסתכל על הדאטה. אז בשביל להסתכל על הדאטה, אחד הדברים הנחמדים שיש בקפקא זה שיש קונסול, פרודיוסר וקונסיומר, כלומר אנחנו יכולים לכתוב פרודיוסר, קונסיומר שמדפיס פשוט את הדאטה שמתקבל בטופיק, מדפיס אותו לקונסול שלנו, אפשר גם לכתוב פרודיוסר, כלומר אנחנו יכולים ממש לכתוב פלט, בדרך כלל זה לעשות איזשהו רידירקט, אז בואו נכתוב את הקונסיומר, שיצרוך את הדאטה מהטופיק החדש, אז אנחנו שוב פעם כותבים בוטסטראפ, סרבר, ברוקר 90-92, כמו שכתבנו קודם, ועכשיו אנחנו נגיד מה הטופיק, ואנחנו נכתוב טוויטס, ועכשיו, אין כלום. למה אין כלום? זה לא תקוע, אם אני אעשה רגע קונטרול C, אתם תראו שהוא אומר אפס הודעות. עכשיו, למה זה? כי כשאנחנו מתחילים לעשות קונסיום לטופיק, אנחנו צריכים להגיד מאיזו נקודה בעצם. מה זה אומר? אני יכולה להגיד מההתחלה של הטופיק, מהמקום שהייתי בו בפעם הקודמת, שזה לא רלוונטי בקונסול קונסיומר מן הסתם, או מאיפה, מהסוף. אז כשאנחנו לא אמרנו כלום, זה מבחינת הסקריפט הזה, זה אומר לו מהסוף, אז אנחנו נגיד לו מההתחלה. יש לנו דאטה, כמו שאתם רואים, זה הרבה ג'ייסונים, שיש עליהם ID, ויש לנו טקסט, יש לנו יוזרניים, וכן הלאה וכן הלאה, אז הצלחנו, קודם כל. אז קיבלנו גם, אנחנו רואים, 401 הודעות, מצוין. אז עכשיו, כתבנו בעצם תוכנית מאוד פשוטה, שהיא לוקחת דאטה כלשהו, שהוא גם סופי למעשה, וכותבת אותו לאיזשהו טופיק. עכשיו בואו ננסה לעשות משהו קצת יותר מסובך. אז איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו נעשה את זה בעזרת Kafka Streams. כמו שאמרתי לפני כמה דקות, המטרה של Kafka Streams היא בעצם לכתוב מיקרו-סרוויסים שהאינפוט שלהם הם טופיק והאוטפוט שלהם הם טופיק. זאת אומרת, המטרה שלנו בעצם בתוך הסטרים עצמו, בתוך התוכנית עצמה, אנחנו נכתוב משהו שיעשה משהו לדאטה, שמה זה יכול להיות, זה יכול להיות פילטור,
זה יכול להיות איזשהו, כמו שאומרים, דאטה מסאג'ינג, כלומר להוסיף קצת דאטה, לעשות אולי, לסדר אותו קצת אחרת וכו'. זה הסוג של הדברים שאנחנו עושים, וככה אנחנו בעצם, דרך הקפקא סטרים, אנחנו יכולים לכתוב הרבה קפקא סטרים שבעצם קוראים מטופיקים ומייצרים טופיקים חדשים וכותבים אליהם דאטה ועליהם יכתבו עוד קפקא סטרים וזה, עד שבסופו של דבר זה יגיע אולי למשהו שיקרא את זה לפרונט-אנד או יכתוב את זה לדאטאבייס וכן הלאה וכן הלאה. אז בעצם אנחנו נראה פה דוגמה של קפקא סטרימס, אותה גם כתבתי בקוטלין. אז קודם כל נסתכל רגע על האימפורטים, אז יש לי פה שוב את ה-API של אפאצ'י קפקא, ויש לי את הטייפים של טוויט, אז בואו נתחיל עם הקפקא סטרים, זה מה שאני צריכה לתת פה, אז יש לי פה בעצם איזשהו מזהה של הקפקא סטרים, של האפליקציה של קפקא סטרים, קונקשן סטרינג, שזה לוקלוס 90-92, ועכשיו יש לי פה מילה שהיא, כבר יש לנו מילה שאנחנו לא מכירים, סרד. מה זה סרד? סרד זה פשוט איחוד של שתי מילים, סיריאלייז ודיסיריאלייז. בעצם אנחנו בסרד, המשמעות של זה זה פשוט קלאס שבו מגדירים מה הסיריאלייזר של הדאטה שיש בתוך הטופיק ומה הדיסיריאלייז. כלומר אנחנו מגדירים את הפורמט של הדאטה. אז בעצם אנחנו אומרים פה סרד לקי, כלומר למטה דאטה שיש לכל רקורד, וסרד לוואליו. אז הקי הוא סטרינג, מן הסתם אנחנו מקבלים סרד כזה בחינם מה-API, וה-value זה בעצם סרד של הטוויט, מה זה אומר? אני בעצם קודם ייצרתי קלאס שנקרא טוויט, שיש פה שדות שאנחנו מקבלים מה-API של טוויטר, ואני כתבתי סרד, שבעצם כשהוא מחזיר סיריאלייזר, הוא מחזיר קלאס גם כן שכתבתי טוויט סיריאלייזר ודיסיריאלייזר, אז טוויט דיסיריאלייזר, שכל מה שהם עושים בפועל זה בסך הכל הם משתמשים, הם לוקחים את הג'ייסון ועושים, פשוט הופכים אותו לאובייקט, אותו אובייקט לג'ייסון, אז אנחנו עושים את זה, מי שמכיר, זה פשוט ג'קסון, כאילו ג'קסון זה חבילה מאוד פופולרית לעבודה עם ג'ייסונים, אז זה פשוט יש לנו אובייקט מאפר וכולי, אין פה שום דבר מעניין, אבל זה מה ששמתי בסרט. בסוף הדבר, פה אני צריכה לשים את הקוד שהופך את הרוב דאטה לאובייקט בעצם. אנחנו ממשיכים, אז הכרנו את המילה הראשונה החדשה הראשונה, ועכשיו אנחנו בעצם, אחרי שהגדרנו את הקונפיגורציה, אלה בעצם properties, אז השלב הבא זה בעצם להגדיר אפליקציה שהיא דווקא סטרים, בעצם סטרים בעצם, אז יש לי פה סטרים שאנחנו מגדירים אותו שהוא הסורס שלו, הטופיק שממנו הוא קורא, כי אנחנו תמיד חייבים להגדיר טופיק שממנו אנחנו מתחילים, הוא הטופיק טוויט שקודם יצרנו ושמנו בו דאטה, והסרדים שלו, של הקי ושל הווליור, הם, כמו שאנחנו רואים, סרד סטרינג וטוויט סרד. אז זה הסור שלנו, אנחנו חייבים, בראש ובראשונה אנחנו חייבים להגדיר מאיזה טופיק אנחנו מתחילים, ועכשיו נתחיל מהסוף, יש לנו פה טור, כלומר, בסופו של דבר הדאטה שאנחנו מייצרים, לאן הוא הולך, אז הוא חייב ללכת לאיזשהו טופיק שוב, אז שוב פעם הוא הולך לטופיק חדש שקראתי לו פשוט languages, ושוב פעם המפתח שלו זה string, וה-value זה twitzered, כלומר ה-value עצמו של הרקורדים הוא נשאר אותו דבר, מבחינה של טייפ. עכשיו, מה אני רציתי לעשות באפליקציה הזאת? המטרה שלי הייתה כזאת, אני רציתי להחליף את המטה דאטה שיש לכל רקורד. אני רציתי לעשות כחדש בעצם. אז אני לא זורק את חלק מהדאטה, הרקורדים נמשרים, כלומר, כל רקורד שקיים בטופיק טוויט עדיין יהיה בלנגוויג'ס, אבל המפתח, כלומר, המטה דאטה, אני רוצה לשנות אותו. אז נתעלם לרגע מהשורות 24 ו-26 שבהן כתוב פיק, תכף נדבר עליהן, ואנחנו נדבר על select key. מה זה select key? אני בעצם אומרת עכשיו, לכל רשומה שאתה מקבל מהטופיק, תחליף את הקי, זה מה שאני אומרת. איך אתה מחליף את הקי? אני נותנת לך קלאס שהוא בעצם עושה את זה. אז בעצם מה שאני עשיתי, יש לנו פה mapper, שזה key value mapper, זה משהו שמגיע מקפקא streams.
ואני אומרת לו, פשוט תיקח את הטוויט שלך ותחזיר את מה שיש בשדה לאנגוויץ' שלו. בעצם מה שאני עושה, אני אומרת, במפתח עכשיו, תשים במקום מה שיש עכשיו, תשים במקומו את מה שכתוב בשדה לאנגוויג'ז. אז בעצם איך האפליקציה שלנו תעבוד, היא בעצם תיקח כל רקורד שיש בטופיק טוויטס, תסתכל על השדה לאנגוויג' שלו, ואז תשמור את זה בתור הקי, ואז כשהיא כותבת אותו לטופיק החדש, אז היא שמה בקי את השדה לאנגוויג' ובווליו, את אותה רשומה, הרשומה עצמה לא משתנה. אז זה מה שעשיתי. בעצם עשיתי את זה, כמו שאתם רואים, בשורה אחת ועוד איזשהו קלאס, יכולתי לעשות את זה גם אנונימוס, אם הייתי רוצה להיות ממש ממש קצרה. אז, וזה בעצם Kafka Streams. עכשיו צריך להגיד, קודם כל, שזה real-time processing של topic. כלומר, אנחנו מדברים על unbounded stream, זה משהו אינסופי, התוכנית הזאת אמורה לרוץ ללא סוף או עד שהיא תקבל runtime exception. אז התוכנית הזאת היא תרוץ בלי סוף, גם אם לא יכתב דאטה חדש. אם היא לא יכתב דאטה חדש, אז בעצם היא לא תעשה כלום. וכדי להרוג אותה, אנחנו נצטרך להרוג אותה, כמו שאמרתי, בעצמנו. עכשיו, זה גם אומר, אם אנחנו מדברים על קצת מושגים מתקדמים של העולם של ה-real-time processing, בעיקר real-time processing, אבל גם ב-batch processing, זה אומר שאנחנו צריכים להגן על הקוד שלנו מאוד מאוד טוב, כדי שהוא לא יעוף, כי אנחנו לא רוצים שכל הזמן להרים את הפרוססורים שלנו, את ה-ATLים שלנו, כל הזמן, כי היה דאטה שאנחנו לא כך צפינו מה יהיה שם, וקיבלנו איזה null pointer exception, או string format וכאלה דברים. אנחנו צריכים ממש להגן על הקוד שלנו, שידע להתמודד עם דאטה שהוא לא מצפה לו, ובמקרים האלה בדרך כלל אנחנו נמשיך הלאה, כי זה real-time processing, ובדרך כלל במצבים כאלה, דאטה שהוא כאילו, אנחנו בדרך כלל נתקדם הלאה, כי בעצם לא שווה לעצור את הכל בשביל רקורד אחד, בסופו של דבר. אם יהיה לנו הרבה תעופות על דאטה, זה כנראה אומר שמשהו השתנה, אבל זה כבר סנריו אחר, ובדרך כלל מה שאנחנו נעשה גם על דברים שאנחנו לא מצליחים לאבד אותם, בדרך כלל אנחנו גם נשתדל לשים אותם באיזה מקום צדדי, כדי שנוכל אחר כך להסתכל עליהם ולראות אם יש משהו שדברים שאנחנו לא מצפים להם, כדי שנוכל לעשות עליהם אנליזות. אז גם error handling במקומות האלה הוא מאוד מאוד חשוב, כי כשאנחנו מאבדים כמויות מאוד גדולות של דאטה, רקורד אחד שהוא, שבטעות היה בו משהו שאנחנו לא כך ציפינו, זה לא משהו שאמור לעצור אותנו, כשאנחנו מדברים על מאות מיליונים של רקורדים. אז כאן צריך לזכור את זה. עכשיו בואו נדבר רגע על הפונקציות פיק שעשיתי. אז מי שכתב בג'אבה, יש כבר מג'אבה 8 כבר יש סטרימס, אז אנחנו מדברים על, כשאנחנו מטפלים בסטרים של דאטה שהוא לא נגמר, אז מאוד מאוד קשה, א', אנחנו לא יכולים, אי אפשר כל כך לעצור אותו מן הסתם, בלי לגרום לכל התוכנית לעוף, וגם מאוד קשה לדבק אותם בגלל זה, בגלל הווליומים הגדולים. אז מה שיש גם ג'אבה סטרים זה אפילו, וגם יש פונקציה שנקראת פיק, שזה אומר, בואו נסתכל רגע מה יש בפנים, זה הפונקציה פיק, זה מהצצה. אז אני, לצורכי דיבאגינג, גם כי רציתי לראות שהכל עובד אצלי כשכתבתי את זה, וגם כדי שיהיה לכם נוח לראות את זה בהדגמה, אני הוספתי פונקציית פיק שתציג לנו את הדאטה, בעצם כתבתי פה גם קלאס של my action שעושה פיק, זה נקרא for each action, זה משהו שהוא מה-API של Kafka Streams, ומה שאני עושה, אני פשוט, כדי שיהיה לנו נוח לדעת מה לפני ומה אחרי, אז הוספתי איזשהו prefix, כתוב first or second, ואז אני מדפיסה את ה-key ואת ה-value. עכשיו, גם כן, כיוון שה-value הוא יכול להיות מאוד מאוד ארוך, זה היום זה עד 240 תווים נדמה לי, אז לא רציתי להדפיס את הכל, אז הדפסתי רק 10 תווים. אבל בעצם אנחנו אמורים לראות בעצם שבין ה-first, שההבדל היחידי בין first ל-second זה רק שה-key השתנה מה-ID של הטוויט לשפה. בעצם. אז בואו נריץ את זה. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, אפילו אני קיבלתי אקספשנים וזה אף, אבל זה לא נורא. אבל אם אנחנו נסתכל בתחילת הפלט,
אז יש לנו פה, אתם רואים, first and second, first and second, עשיתי פיק בעצם לכל 401 הרשומות שהיו לנו בטופיק, ובעצם, כמו שאתם רואים, ה-value, טוב, זה רק 10 תווים, אז אפשר לראות ששום דבר לא השתנה, אבל תסמכו עליי ששום דבר לא השתנה, אבל ה-value של ה-key כן השתנה. אנחנו בעצם, היה לנו key שהוא היה המזהה של הציוץ, ועכשיו ה-value הוא מזהה של שפה, יש לנו פה ES, זה כנראה אספניול, וג'פניז וכולי, אז אנחנו בעצם שינינו את המפתח. עכשיו, למה זה טוב? יכול להיות שפיצול לפי שפות אולי הוא לא הסנריו שהוא מתאים לכל דבר, אבל זה בשביל ההדגמה, אבל בשביל מה זה טוב כן לחלק את הדאטה? כשאנחנו מדברים על פרטישנינג, דיברנו קודם על פרטישנינג, שזה אומר שאנחנו בעצם דאטה של טופיק, הוא יהיה מחולק בין כמה נודים על אותו הקלאסטר. למשל, אם אני אגיד, פרטישן פקטור של 2, סליחה, זה רפליקשן פקטור, פרטישן, נגיד שני פרטישנים, זה אומר שיהיה לי, הדאטה יהיה מחולק לשני חלקים, וחלק אחד יהיה על נוד מסוים, וחלק אחר על נוד אחר. עכשיו, זה טוב כשאנחנו רוצים למקבל, למשל, כי אנחנו לא רוצים להמיס על נוד אחד, למשל. עכשיו, כשאנחנו מוסיפים שדה של קי, מה המשמעות של זה? כשאני מוסיפה שדה של קי, אני בעצם אומרת לקפקא, תשים את כל הרקורדים שיש להם את אותו קי, סיגל, באותו מקום. כן. סליחה רגע. אני חושב שאנחנו מבחינת זמנים כבר מסיימים? בעצם. אוקיי, okay, בסדר. אז כן, איך הדברים מנגנים ונסגור כן, את זה. כן, בסדר. אז אנחנו... אז בעצם זה משפיע על לשים את כולם ביחד, אז בואו נסתכל על זה. אני פשוט חשבתי שיש לנו עד 7, אני מתנצלת. אז בואו נסתכל על הטופיק, עכשיו נסתכל על languages. אז כמו שאתם רואים, יש לנו דאטה, אז עכשיו אנחנו נעשה, ופה יש לנו רק 43, כי זה אף בשלב מסוים. אז עכשיו בואו נחזור למצגת רגע. אז אוקיי. אז בואו נדבר על איך האג'נדה של המפגשים שלנו. אז במפגש הראשון אנחנו נדבר על הקור של קפקא, הליבה, וכמובן נקים קלאסטר. אנחנו נדבר על נושאים יותר מתקדמים, אנחנו נראה איך לנהל את קפקא, נסתכל על לוגים כמובן. במפגש השני אנחנו נתרכז הרבה בקוד, אנחנו נשתמש בקפקא סטרינג ואו אפאצ'י בים, כלומר זה לבחירתכם, אתם יכולים לעשות תרגילים בשני הפרמורקים אם אתם רוצים להתנסות, זה בסדר גמור, או שאתם יכולים לבחור אחד מהם לפי השפה המועדפת עליכם. ובעצם זה אנחנו נצרוך דאטה, אנחנו נאבד דאטה, נכתוב יוסקיסים מעניינים יותר מסתם להחליף קי. במפגש השלישי אנחנו נדבר על קפקא קונקט, שזה מאפשר לנו להגדיר סורסים וטרגטים של דאטה לטופיקים, ועל סכמות וסכמה רג'יסטרי, שזה נושא מאוד מאוד חשוב. ובמפגש הרביעי אנחנו נדבר מה שנקרא קפקא אין אקשן, אנחנו נדבר על איך להכניס את זה לארכיטקטורה, נושאים מתקדמים, עוד קצת קוד, הבנצ'מרקים וכן הלאה וכן הלאה. וכדי שיהיה לכם, גם הבנתי שנשאלה כזאת שאלה, אז בעצם במה אנחנו נשתמש, מה אתם תצטרכו לשים על הלפטופים שלכם, אז קודם כל דוקר ודוקר קומפוז, הם בדרך כלל מגיעים ביחד, יהיה לנו קונפלנט קפקא בקונטיינרים, אנחנו נשתמש בדוקר קומפוז בשביל זה, אנחנו נשתמש בשפות ג'אבה או קוטלין, או לחלפין למי שלא ירצה פייתון, ונשתמש בהם במהלך הקפקא אקספיריינס במפגשים שלנו. וזהו, האם יש עוד שאלות? נעלמת לנו בווידאו, אבל לא נורא. אוקיי, רגע. אני נראה אם אני יכולה להחליט. בדיוק ברגע האחרון. זה לא מפתיע. זה מרשים. כן, אנחנו שומעים אותך, אבל לא רואים אותך. רגע, את יכולה גם לשתף, סיגל, ש... הנה, הנה, זה חזר, הנה, כן. אני לא הייתי מזוזות, לא, זה הטלפון. אם מישהו רוצה לשאול שאלות, אתם יכולים פשוט לעשות אנמיוט ולשאול?
אני מציע שאני, יש כמה שאלות שהצטברו בצ'אט, אני לא יודע אם כולם ראו, ולחלקם עניתי באופן פרטי, אז אני, שנייה אעבור על זה. אז ככה, שואלים אם לקפקא יש גוי, אז לקפקא זה, אין גוי באופן רשמי, אבל יש כל מיני מימושים של גוי מעל קפקא, בסך הכל קפקא. למשל, לקונפלואנט יש, וגם אני לאחרונה... כן, ויש גם משהו שנקרא לנסז, שהתוודעתי לו לאחרונה. אבל לנסז זה קצת יותר עבודה להתמיש אותו, כן. כן. אבל בגדול, זה הכלים. יש כאן שאלה על האם זוקיפר אחראי להעביר את ההודעות בקפקא? את רוצה לענות על זה סיגל? להעביר, הוא לא מעביר את הדאטה, הוא רק, הוא בעצם אומר לפרודיוסר או לקונסיומר לאיזה נוד בקלאסטר לפנות כדי לקבל את הקפקא. כלומר, הוא משמש יותר כספר טלפונים. אבל גם צריך לומר שהיום גם הם ממעטים בשימוש בזוקיפר, ויש פרויקט שהמטרה שלו זה גם להיפטר מזוקיפר לחלוטין, אבל כן, זה יותר ספר טלפונים. אוקיי, אני חושב שדי כיסינו. כן. אז בגדול, למי שזה מדבר אליו וזה רלוונטי לו, פתחנו איזשהו אתר להרשמה. מעולה. והלינק, אני אשים אותו עכשיו בצ'אט. אם אני אמצא את ה... אוקיי. אני לא יכול בזמן שאני משתף לראות את הצ'אט, אז אני אפסיק לשתף. ואני אשים את הלינק בצ'אט. וזהו, בגדול, אם יש לכם עוד שאלות על האקספיריינס עצמו, על קפקא, מה יהיה בקורס, איך יהיה, זה הזמן לשאול, אנחנו נשמח לספר, לשתף, ואם תרצו באופן פרטי לפנות, או אליי, או לענת, או לסיגל, מוזמנים. אפשר, כולנו נמצאים בלינקדאין, אפשר לשאול שאלות, אנחנו גם עשינו, שיתפנו את החומרים, כאילו את ה... אז אפשר לראות שם גם כן, למי שלא מוצא את האתר, אז אנחנו יכולים גם בדף של תיקל כמובן. אוקיי. אוקיי, תודה לכם. תודה לך, סיגל, תודה רבה. תודה גם אסף וענת, תודה רבה. להתראות. ביי. ביי. תודה. ביי, תודה.